אז היום בסרטון אנחנו עומדים להכין חליפת סילון מטורפת. טוב, את האמת היא לא כל כך מטורפת, אבל איי, זאת ההתחלה. חוץ מזה, אם אתם אוהבים את הסרטונים ועדיין לא רשומים, תירשמו לערוץ, זה מאוד עוזר לי. ואם אתם רוצים עוד פרקים מהסדרה הזאת, תעשו לייק כדי שאני אדע. אז כן, בואו נתחיל בסרטון. מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בסרטון חדש, והיום בסרטון אנחנו בפרק חדש של הישרדות עם מודים. אז כן, אנחנו בפרק חדש של הסדרה שאני מאוד אוהב, של הישרדות עם מודים, וכפי שאתם יכולים לראות, אני הכנתי נעליים חדשות בשם סליים בוטס. עכשיו, משהו מיוחד בנעליים האלו שהן ממש קלות להכנה, וזהו, אני לא מקבל יותר פול דמג', אני לא מקבל פול דמג', לא משנה מאיזה גובה. אפילו אם אני אקפוץ מגובה כזה, שזה די מטורף גם פשוט לעשות את זה, אז אני פשוט מקפצץ! איזה מגניב, אני פשוט מקפצץ, זה אחד המגניבים. דרך אגב, המון אנשים שאלו אותנו בתגובות באיזה מודפק אנחנו משחקים, אז המודפק היא בעצם FTB Revelation, היא מודפק ממש ממש טובה, שאני ממש אוהב, אז קישור בתיאור להורדה שלה. אז בעצם היום יש לי תכנון למשהו ממש מגניב לעשות. אז אני יודע שבפרק הקודם התחלנו להכין את הטבעות שלנו, אבל מה שאני רוצה להכין היום זה בעצם חליפת סילון. עכשיו אתם שואלים למה אני מתכוון, אז יש לנו המון חומרים להשיג לפני שנוכל להכין אותה. אז בעצם בשביל להכין את החליפת סילון אנחנו צריכים להשיג פה את כל הדברים האלו, שבעצם אנחנו צריכים להשיג ליד אינגוט, שזה בעצם קל, זה פשוט אור שמוצאים, אז בטוח יש לנו טיפה ממנו. אז אנחנו צריכים להשיג, להכין, זה המון דברים להכין, אנחנו נתחיל להכין אותם עכשיו. צריך להכין כבלים, אחרי זה אנחנו צריכים להכין, זה המון דברים, אנחנו נתחיל להכין את זה עכשיו. אוקיי, אז שני חומרים שאנחנו צריכים הרבה מהם זה ליד וסילבר, אוקיי? אז אני התחלתי כבר לחמם עכשיו אותם, ואנחנו כבר יכולים להכין את זה, זה ממש ממש פשוט, זה 4 אור ושני איירון אינגוט, אז יש לנו רק אור, יש לנו רק אור אחד. אנחנו בבעיה. אוקיי, אז אנחנו מכינים את הציוד הראשון שלנו. אוקיי, זהו, אז יש לנו את החלק הראשון מכל המכונה, ונשים את הכל, מה שאנחנו מכינים, סופי כאן, ושנדע כמה אנחנו קרובים להכין את זה, ואני צריך לשים את זה כאן. אוקיי, עכשיו קופר, האם יש לנו קופר? יש לנו קופר. אני חושב שאני יכול להשתמש גם בקופר מהמוד הזה, זה יעזור. כן, זה אפשר, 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 זה טוב. הקטע שיש המון המון מודים פה, אז יש הרבה פעמים שחומרים חוזרים על עצמם, שיש קופר מכמה מודים. אז אני יכול בעצם להשתמש בקופר ממוד אחר בשביל להכין את הג'טפק, שזה מגניב, זה טוב לדעת גם שאני יכול לעשות את זה. אחד, להכין את זה פעמיים, אבל כן, צריך את זה פעמיים. דרך אגב, כל מי שפה, כל מי שהגיע עד לפה בסרטון, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח מהסרטון, אבל כל מי שהגיע עד לפה, אני רוצה שתכתבו בתגובות, יודעים מה? סילון, סילון, סילון. תכתבו את זה בתגובות, וכל מי שיכתוב את זה, יודעים מה? כל מי שיכתוב את זה, אני אתן לו לב. נכין את זה, הכנו כבר חלק די גדול מזה, אנחנו ממש מתקרבים, אני צריך להכין זכוכית, אוקיי, אני צריך זכוכית. הגענו, עכשיו אני צריך להכין כבלים, כי אתם יודעים, בכל חליפת סילון, בדוק יש כבלים באיזושהי צורה, או בדרך כלל זה חוטים, אני מניח שזה יהיה חוטים, לא כבלים. והקטע במוד של החליפת סילון, זה שאני צריך לשדרג את החליפה, וכשאני אשדרג אותה היא בעצם תוכל לעוף לי יותר זמן, שזה ממש מגניב, ואנחנו נתחיל לעשות את זה. נכין עכשיו את זה, שכמעט סיימנו, ואנחנו... חסר דקה. זהו אנשים, יש לנו כמעט את כל החומרים, אוקיי. אם נשים את זה ככה, את זה ככה, ככה וככה, בתכלס כל מה שחסר לי זה את החומר הזה, סולפר. ואותו אני יכול להשיג בגיהנום. אז מזל שבפרק הקודם בנינו את הפורטל שמה, ועכשיו אנחנו צריכים ללכת לגיהנום, להשיג את כל החומרים. דרך אגב אנשים, מחר עומד לעלות פרק ממש מגניב של סדרת העדכונים שלנו. ואם יש לכם הצעות לעדכונים, תכתבו בתגובות לפרק הבא, לא זה שעולה מחר, פרק אחריו. למי שלא הבין מה אנחנו מחפשים, האמת שגם אני לא. האמת שגם אני לא. דרך אגב, אם אתם נהנים מסדרת המודים שלנו ורוצים שאני אמשיך אותה ואעלה עוד ממנה, כי כפי ששמתם לב, אני לא מעלה כל כך הרבה ממנה, אבל אם אתם רוצים שנעלה אפילו יותר ממנה, תכתבו בתגובות. לא, כמעט נפלתי פה, אוקיי. אוי לא, זה לא. הוא נראה כל כך פרנדלי. אוי לא, הוא לא פרנדלי. הוא לא פרנדלי בכלל. אוקיי. מה אני אמור לך? אוקיי. אוי, דרך אגב, הבחיר אותי. הוא כל כך חלש, ואני עדיין מת ממנו. אני חושב שבפרק הבא אנחנו צריכים להתחיל להכין ארמור, ולא לחשוב על אמצעים לנוע איתם.
כי זה מה שעשינו בפרק הקודם, אבל נעשה את זה בפרק הבא, נעשה את זה בפרק הבא. טוב, אז אנחנו הסגנו את זה, אני לצערי לא צילמתי את זה, כי טיפה הסתיים לי המקום. הייתה לי בעיה, אבל עכשיו סידרתי אותה, וזה לקח טיפה זמן. אבל הסגנו את זה, הסגנו את זה, זה מה שחשוב, לקחתי רק 4, כי זה כל מה שאנחנו צריכים כרגע. אם אנחנו נכניס 4 כאלו לקרפטינג טייב, אנחנו נקבל סולפר, שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, סולפר, או בעברית קוראים לזה גופרית, אם אני לא טועה. ככה מכינים את זה. אם אנחנו נכניס את זה למעלה, אנחנו נקבל את הלידסטון ג'טפק. זו הג'טפק הראשונה. ואני אעשה את המכה שמני, זהו, אתם רואים, יש עליי ג'טפק, יש עליי גם את הכנפיים, שאת האמת זה לא נראה טוב ביחד, אז הנה, ככה זה נראה. עכשיו, בכללי, אני הייתי אמור להיות יכול לעוף. אבל הבעיה זה, שלא הכנתי משהו שיתאין אותה. כי כתוב אפילו שאין לה כרגע דלק, או במקרה שלנו אנרגיה. ובשביל להטעין אותה, צריך להכין מכונה שבעצם תהיה יכולה להעביר את האנרגיה לתוך הג'טפק. ובשביל להכין את המכונה שתטעין את הג'טפק, אנחנו צריכים להכין עוד מכונה אחרת. זה סיבוך טיפה, אז אני אקצר לכם את זה, ואני אחתוך הכל, ואנחנו נגיע לרגע שאנחנו מכינים את המכונה שתטעין את הג'טפק. אוקיי, אז זאת המכונה הראשונה שאנחנו מכינים, והנה, קיבלנו את האדוונסמנט שלה, ובעצם המכונה הזאת אמורה להכין את החומר שאיתו מכינים את המכונה האחרת. זה טיפה מסובך, בגלל זה גם אני לא מסביר את זה יותר מדי, כי לא בא לי לבלבל אתכם יותר מדי. אז זאת המכונה, ובשביל להכין את זה אני צריך להכניס לפה כמה דברים. אוקיי, זה מוכן, והסתיים לי כל האנרגיה, זה לא טוב, זה לא יהיה טוב שהסתיים לי כל האנרגיה, נחתוב את זה מהר. אוקיי, אז זהו, סייה, רגע, מה? זה קובלסטון! אופס. אוקיי, אז עכשיו, אחרי שסיימנו להכין את כל המכונות, אני רוצה להסביר לכם טיפה, מה עשיתי בשביל להשיג את כל המכונות? וזהו, אני יכול להתחיל להטעין את זה, אני יכול כבר להתחיל להטעין את זה. אז בעצם הייתי צריך להכין מכונה אחת בשביל להכין את החומר האחר. אז בעצם מכונה אחת הייתי צריך בשביל להכין חומרים למכונה אחרת, שבשבילה אני צריך להכין את המכונים למכונה הזאת. זה טיפה מסובך, בגלל זה גם דילגתי על הכל. מה שבעצם עזר לי פה זה שיש לי את האפשרות לראות איך מכינים כל דבר, שלמרות זה קוראים Just Enough Items. אז זה די יציל אותי, אבל זהו, אני יכול להטעין את הג'טפק, זה מתחיל להיות מוטען, כשזה יגיע ל-5,000 אני אפסיק לדעתי, זה יגיע ל-5,000. לא, כשזה יגיע ל-10,000. לא, יודעים מה? 15,000. אני לא חושב שיש לי מספיק בשביל... כן, אין לי מספיק בשביל 15,000, אנחנו נעצור את זה פה. אז בעצם עכשיו יש לנו ג'טפק שיש בה, אתם רואים, כתוב שם רק 2%, זה אומר שאני צריך למצוא דרך מהירה יותר להשיג אנרגיה. ואנחנו נעשה את זה בפרק הבא, להשיג עוד אנרגיה, כי זה בעיה רצינית שעומדת להיות לנו. מה שאומר שעכשיו אני יכול סוף כל סוף לעוף. אני אף! ואני אמור לקבל מלא פול דמג', אבל יש לי את הבוץ האלו שחוסמים אותם. אני אף! זה מגניב! טוב, אני אף, זהו. אני לא צריך יותר כלום. זהו, זהו. אני אף, ויש לי רק עוד 1% של אנרגיה. נבזבז אותו. יש לי רק עוד 1% של אנרגיה. והאזור שלנו ממש ממש ריק, אני חייב לומר. זה מגניב! אני יכול לעוף! אבל אני חושב שבפרק הבא אנחנו נצטרך להשיג ארמור יותר טוב וטיפה יותר אנרגיה, אז זה בפרק הבא. וזהו, הסתיים לי כל האנרגיה. זה לא כיף, אנחנו נשים את זה פה, אנחנו נקווה שבפרק הבא זה יהיה יותר אנרגיה כבר. אז כן, זה היה כל היום, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם נהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ ולעשות לייק. ובואו, כל מי שפה, כל מי שהגיע עד לפה, תעשו לייק לסרטון ותרשמו סילון בתגובות. ואני אנסה לסמן לכולם לב. אז כן, אנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות.